אני כל דבר שתגיד, נשמע לי פשוט מטומטם. אז מה יש לי להגיד? מה אתה רוצה? מה הסיכוי? הארגון שלך עשה פה את הבעיות ואתה באת אליי, מה הסיכוי, אה? איזה בעיות, מה קרה? ראית שאי אפשר לפרוץ לבית, אתה... עזוב. 2.5 מיליון בנשק, עליי יש עוד 20 מיליון אחי לא מיוצר, אחי, אתה מטומטם אחי שרמות באמא שלי. בסדר. כן, אין טמבל כמוך, מה זה קשור? מה זה קשור? אני מסביר. אתה טמבל, אחי. טמבל, אל תסביר לי, לא משנה מה תסביר לי, זה לא מצליח. אני יודע שלא מצליח. מה אני אשם בזה? אני רוצה... זה עדיין לא תקין, אחי. סבבה, אבל אחי, עוד פעם אני אסביר, אתה לא יודע אין שלא קשר להשוואה, אם בן אדם היה לוקח את כל... יש פה רכבים, היה נכון? יורה לך, לוקח אוטו של מישהו של ארגון אחר, פה ירי. היה יורה לך מחוץ לבית, היית מתעצבן, אחי. קורבט חוזרת, שימו לב. יכול להיות שהייתי מתעצבן, לא אבל אהבתי עוד שאני פעם, קורא. לא יכול להיות, אבל עוד פעם. תגיד לו, אתה לא, שקרן. אמרתי, שמעת מה אמרתי? סיום, תעשו לי יכול להיות פטרולים, שהייתי אגב, מתעצבן, פטרולים, אבל בבקשה. באותה מידה אני צריך להבין שאם הבית חוץ שלי מגימל נמצא אחד, באמצע שכולם פאקינג פטרולים, רחוב, בבקשה. אחי, אז יכול להיות שמישהו שבאותה מידה מישהו אחר יכול לראות פה שזה לא אנחנו, גבר. זה באמצע לרחוב. אולי גם גימל כולם 11. פטרולים. אתה רוצה לעלות? קח את האוטו שלי. פתחתי לך. פתחתי לך. כולם פטרולים חוץ מפה מגימל 5 שאיתי. הכבוד הוא לי נון 6. שומע? זה בית של משפחת פשע. אני יודע, אני רוצה להיכנס. אתם לא יכולים להיכנס, אתם צריכים מה המצב? מי פה? עידו? זה לא רייד, אח. היה פה ירי, זה לא רייד. אני לא פורץ לבית. זה הבית שלהם. זה כמו שיהיה ירי בבית של הרוסטמוב, בסדר? אני פשוט להיכנס לשם, כי אפשר לטפס מעל. לא שרית, כולה רכבי אחסון. יש פה רכבי אחסון, היה פה ירי. מה נשמעת אותך? לצערי אני לא... מה? שנייה, רק רגע, שנייה. תמתין. תמתין רגע. תגיד לי, ומה רמזת מקודם, אם אפשר לשאול? קופיקו... לא משנה, לא רמזתי. רגע, לא, אני רוצה לשאול אותו מה הוא רמז מקודם. אחי, אני לא מדבר איתך, נדבר עם עידו, נכון? מה רמזת? אח, לא רלוונטי אליך, לא מדבר איתך, נדבר עם עידו, אחי. בסדר, אח שלי, אני אחראי פה על הסיט. אוקיי? דבר איתי. אוקיי, אחי. תגיד לי מה רמזת. אמרת במקרה הארגון שלך עשה את הבעיות, לא אמרתי שום ואתה דבר. באת. אחי, יש לך רקורד? יש לי רקורד. מצוין, אתה רוצה